ואז נחשפה פרשת פייסבוק, נפתחו חקירות נגד הרשת החברתית בארצות הברית ובאיחוד האירופי בחשד לפגיעה בזכויות הפרטיות. היום קורא מייסד וואטסאפ למשתמשים למחוק את פייסבוק. שלום לפרשננו, יניב חברון. שלום וברכה. אז נראה שמכאן המניה עומדת להידרדר יותר? תראי, קודם כל יש אנליסטים שחושבים שהמניה היא קנייה, אגב רוב האנליסטים חושבים שזה קנייה. הם מסתכלים על ארגון כמו פייסבוק, הם אומרים, אנחנו מאוד מאמינים בהנהלה של פייסבוק, פוטנציאל הרווח של פייסבוק הוא עדיין מאוד גבוה, ולכן רובם אומרים, ננצל את הדיפ הזה לטובת קנייה. אגב, אני חושב שלרגעים גם אני הייתי חושב ככה, כמו רוב המקרים במניות מהסוג הזה, רק שבפייסבוק יש משהו אחד שצריך לקחת בחשבון. פייסבוק בסופו של דבר עלתה על מודל הפרסום שלה בצורה הכי טובה, במיוחד ברגע שהתחלנו להשתמש במובייל, בצורה אגרסיבית, ומצליחה להכפיל את הרווחים של הפלוס מינוס כמעט מדי שנה. בהנחה שהרגולטור האמריקאי יחליט בסופו של דבר להגביל את פייסבוק בלעשות שימוש בנתונים שהיא צוברת או שהיא יכולה לאסוף בעצם על צרכנים, זאת תהיה נקודה שבה בעצם הרווחיות של פייסבוק, אגב לא רק של פייסבוק, גם של חברות דומות לה כמו גוגל לצורכן, תיפגע משמעותית. עכשיו, אני לא יודע להגיד מה יהיו החלטות ומתי יהיו החלטות כאלה אם בכלל, אבל רק העיסוק בספקולציה לגבי החלטות כאלה, אני חושב שזה משהו שיכול לקחת את המניה עוד הרבה כלפי מטה, ולכן שאני מסתכל היום על עליות או תיקונים, אני חושב שכל תיקון זה מקום לזוז מפייסבוק בשלב הזה. שזאת באמת, באמת מכה של ממש בשביל צוקרברג, והיום המשקיעים של פייסבוק מאשימים את החברה בכך שהם לא הגענו על הפרטיות של המשתמשים. כן, זה טוב, זה תרגיל, כאילו ברגע שאני יכול להגיש תביעה נגד חברה שהיא כל כך רווחית, למה לא לעשות את זה? בטח אם יהיה בזה צדק, אבל תסתכלי, פייסבוק בסופו של דבר, כל הרעיון הוא שיש עליה הרבה מאוד האשמות, שהיא לא הגנה על הפרטיות של המשקיעים ושל המשתמשים שלה, ושהיא לא עשתה מספיק בשביל למנוע פייק ניוז לצורך הרעיון, וכל הדברים האלה הרגולטור בסופו של דבר האמריקאי יצטרך לתת את הדין, ויהיו מספיק רגולטורים שיגידו, אוקיי, הגיע הזמן לעשות משהו עם העניין הזה, נתנו למערב הפרוע הזה להתנהג יותר מדי בחופשיות. סך הכל היום, כל אחד מאיתנו שמדבר ליד הפלאפון שלו, יום אחרי זה מופיע לו פרסומת, וזה נראה לנו הגיוני לחלוטין. או כל התכתבות כזאת או אחרת בוואטסאפ, זה פשוט נוראי. אתה מחפש, מקבל לינק לאיזה כנס, ישר אתה רואה אחר כך פרסומות של זה בפיד שלך בפייסבוק. וזה רק מה שנקרא פסיק קטן של להבין את המערב הפרוע שיש בעולם הזה. רגולציה לא תעשה פה טוב. הם מתכוונים לשנות את ההגדרות הפרטיות האלה? אני לא יודע להגיד לך את זה, אבל אני מניח שאם אני צריך להסתכל קדימה, זה די ברור לי שהרגולטורים פה יגידו, אוקיי, בואו נעשה פה סדר.